הנושא של לבל, של רמות, הוא אחד הנושאים שאישית אני מאוד אוהב להשתמש. Image Adjustment ב-Level. בגרסת CS5 ומטה היה גם Auto-Level. אחת האפשרות היותר נחמדות, שזה Control Shift ב-L, שנותן אוטומטית ומנסה להתאים את הצבעים. כאן יש לכם אותו, אין לכם אותו ב-Levels, כאן באזור הזה, אבל יש לכם פה Auto, במקום הזה כאן. ואם אני מנסה, אז רואים, הוא מנסה לעשות, במקרה זה התמונה היא טובה, אז אין הרבה מה לעשות כאן. בכל זאת, איך אני כן יכול לנצל את ה-Levels? אבל יודעים מה, אני פחות אוהב את זה, אני יותר אוהב כאן, ב-Adjustment כאן. גם בתפריט החדש, זה אותו דבר, אבל זה נראה יותר שיקי כזה, יותר נעים. אתחיל איתכם דווקא בפיפטות. אם נסתכל על התמונה, הלבן, הוא לא לבן, השחור הוא לא שחור. כאן אני קובע את הלבן ואת השחור האופטימליים. זה השחור, ואם אני אסתכל כאן על החליפה, זו נקודת שחורה, תראו עכשיו, השחור הוא שחור. ואותו כנל הלבן, ניקח כאן את הנקודה הזוהרת הזאת פה. ואז הלבן פה והשחור פה עם הקצוות, רואים, הוא ממש נמתח לקצוות בצורה טובה. אני יכול עדיין לשחק עם השחור ולהעלות אותו למעלה, אבל אז אני מפספס קצת חומר. מפספס פה את הפרטים שייתכן שהם חשובים. אז יש לכם פה לקבוע את נקודת הלבן, רואים, אבל אני חורך אותה אם אני מגזים. זהו, גם כאן, כמו שהכרנו מקודם, יש פה אפשרות לראות איך זה היה מקודם, בזמן שאני לוחץ, ורואה באמת שיפור. בואו נעבור לתמונה אחרת. תמונה אחרת כמו התמונה הזאת כאן. אז אנחנו עוד פעם ב... אז א', אני רואה כאן שיש כאן לבן מאוד, ויש כאן כהה מאוד. הכהה, אם אני רוצה, והגרף מראה את זה, שזה יש כאן באמת, אני יכול להכניס הרבה יותר אור, ויכול להקרות את התמונה. אני יכול גם לשחק פה, ולראות לו איפה אתה רוצה את הנקודת המרכז. אם אנחנו נשאר במשחק שלנו שראיתי מקודם, יש פה את הגדרת השחור, והגדרת הלבן. במקרה הזה כאן קצת פספסתי. קצת פספסתי, אז את השחורים שלנו קצת מכניס לנו כאן ה... זהו. זה לטובת התמונה הזאת. בהחלט יש... בואו ננסה כאן עם האוטו-לבל, באפשרות הזאת. ראיתם כאן יש איזה שינוי, יש איזה תוספת. כאן החלק הזה לגמרי מיותר. אם אתם שואלים אותי, הייתי קודם כל הולך ומוחק ומשאיר מהתמונה את החלקים הטובים. או, ועכשיו אומר לו האוטו-לבלס, ברגע היא חיוורת מדי. ואז האוטו-לבלס, ראיתם? הוציא ממנה ככה, באמת מראה את הזהב. בואו נראה. זה היה מקודם, זה עכשיו. ממש נתן לה כאן. חלק הזה כאן, ממש רואים שאפשר לוותר עליו. ואז אני נותן הרבה יותר עוצמה לתמונה. לא להגזים. הבהירים, מספיק בהירים. זהו, זו התמונה. אם אנחנו עוד פעם נסתכל מה היה במקור, תראו הבדל עצום. כאן התמונה היא הרבה יותר בולטת, הרבה יותר זוהרת.